מה קורה חברים? כאן ג'וקסל, והיום בסרטון אנחנו עומדים לעשות סקוויד גיים. יש 13 משתתפים שילחמו על הפרס הגדול. סתם, אני על מי עובד, זה לא כזה גדול. בכל מקרה, הפרס הוא 100 שקלים. אני יודע שזה לא הרבה, אבל תזרמו, יאללה, מה אכפת לכם? אבל לפני שמתחילים בסרטון, שימו לייק, סאב, וקדימה, בואו נתחיל בסרטון. אבל קודם, בואו תראו את המתמודדים. המשחק הראשון עומד להיות דג מלוח, אז קדימה, בואו נתחיל. Round 1. Fight! ראיתם מישהו? זהו. כולם סיימו את הדג מלוח חוץ מי? מספר 223. מספר 400. שני אנשים נפסלו. משחק הבא, העוגיות. מה אתה עושה? העוגיות. בואו נתחיל בעוגיות. Round 2. Fight! Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. שחקן 410 עבר. In other words, שחקן 222. and missing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, מספר 100. הודח. מספר 008 עבר.
מספר לא ידוע. עבר. 4, 5, 6, עבר. יש! יש! מספר 2, 2, 2. הודח. מספר 100. נשארו 8 אנשים, זאת אומרת ש3 אנשים מתו, ובמשחק הקודם מתו 2. המשחק הבא עומד להיות 2 אבנים. זה כמו 5 אבנים, רק שיש לך 2 אבנים, זורקים אחד וצריך לתפוס אותה, וצריך לעשות כמה שיותר כאלה בדקה. 4 שעשו הכי קצת, ידחו מהמשחק. בואו נתחיל. תראו דוגמה, זורקים ותופסים. מי שעושה הכי הרבה כאלה, כמה שיותר, עולה לשלב הבא. Round 3. Fight. טוב, מתמודד ראשון 0-0-1. יש לך דקה לעשות כמה שיותר. הנה, אני שם טיימר. 3. שלוש, 2, 1, זהו. 18? טוב, 18. בוא נראה מי יכול לעבור אותו. מתמודד שלי 1-1-1. קדימה. רגע, הטיימר שלך מתחיל עכשיו. קדימה. 40 שניות. 30 שניות. 3 5 שניות, קדימה. 4 5 4 3 2 1 7. וואו. בואו נעבור למתמודד הבא. מתמודד שלישי 410. הטיימר שלך מתחיל עכשיו. קדימה. 1 40 שניות. 30 שניות. 20 שניות להתארץ. טוב. 10, 9, 8, 7, 6, 5. זה יותר? טוב. כמה עשית? 3. יאללה, בואו נעבור למתמודד הבא. מתמודד 4. הטיימר שלך מתחיל עכשיו. קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 חצי דקה. 13, טוב. 5 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 19. אני 100% עובר. כמה עושה? כמה עושה? מתמודד חמישי 4, 5, 5. הטיימר שלך מתחיל עכשיו. קדימה. 1. קדימה. 50 שניות. 3. 30 שניות. חצי דקה. יאללה, איתו. 5 שניות. 5 שניות. לא. 3. מתמודד 4, 5, 5 עשה 3. בואו נעבור למתמודד הבא. מתמודד 008. הטיימר שלך מתחיל עכשיו. קדימה, תתחיל. קדימה. 7. סליחה שאני עוצר אתכם באמצע, אבל זה לא צילם את החלק הזה. אז אני אומר לכם, הוא עשה 3. וגם את הקטע שלי זה לא כזה צילם. אז בואו תראו מה קרה. אוקיי, עשיתי 11. בואו נראה את התוצאות. אתה הודחת מהמשחק. גם אתה הודחת מהמשחק. אתה שרדת. גם שרדת. לצערי, אתה לא נשאר איתנו. ואתה לצערי שרדת. אוקיי, אז מי שעבר זה 4 ילדים. אבל 2 הילדים האלה פרשו, מה שאומר שאני והוא הגענו לגמר. הגמר יהיה כמו שהיה בסדרה, שיש קבר כזה וזורקים, אבל אנחנו נעשה את זה עם בקבוק ונזרוק אבן. בואו נתחיל עכשיו ונראה מי המנצח.
אוקיי, לכל אחד עומד להיות 5 זריקות. מי שהולך לפגוע יותר פעמים, הוא המנצח. Final round. Fight. יש! אחד! יו, לוי, נכון? יש! זריקה שלישית. וואו. יש! זריקה רביעית. איי. טוב, אז אני עשיתי 3 מתוך 5, בואו נראה כמה הוא יעשה. 3, 4, פלוט. יואו! הלאה. וואו, הכי יפה. 2 ו2. זריקה שלישית, בואו נראה. יואו! תחתי, אמן. יש! יש לו ניסיון! ניסיון אחרון הוא החביב! יאיר הזוכה הגדול. תחתי, לחץ, זה. שחקן 456, נפסלת. לא מבין. טוב חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו להיום. שימו לייק, סאב. אני הגעתי במקום שלי, אבל לא נורא. מי שניצח היה 1-1-1. עוד פעם, שימו לייק, סאב, ויאללה, ביי. It's all on my body. Drinking on water, I don't pop the Molly. New kicks on my feet like I do karate. Valkyrie on my body, I don't wear no time. You smoking on jewels, I'm